שלום גיימרים, כאן אור מאתר וי גיימס, והנה החדשות החמות של היום. המשחק The Last Guardian הוא אחד הכותרים הכי מצופים לפלייסטיישן בשנים האחרונות, אבל עם כל שנה שעוברת, נראה שיש פחות ופחות סיכוי שנוכל לשחק בו. למרות שסוני דואגת להודיע כל כמה חודשים שהפיתוח עדיין רץ, היום קרה משהו קצת מדאיג. הרישום המסחרי של המשחק ננטש על ידי סוני לאחר שאף אחד לא טרח לחדש אותו. לפני שאתם נכנסים לפאניקה, זה לא בהכרח אומר שהמשחק בוטל. יכול להיות ששינו לו את השם או שהמשחק בגרסתו הנוכחית צריך להירשם מחדש. אם למדנו משהו מניסיון העבר, צפו להכרזה בימים הקרובים שתגיד שהכל בסדר ושהמשחק עדיין בפיתוח. המשחק Rise of the Tomb Raider קיבל היום תמונות חדשות שחושפות את האזורים הקשים שנצטרך לשרוד במשחק. המשחק הבא יתרחש באזור מושלג ומבודד, וחוץ מדובים עצבניים נצטרך להתמודד גם עם מזג האוויר הקשה, ומחזוריות של יום ולילה שישנו את סגנון המשחק והחיות שנוכל לצוד. Rise of the Tomb Raider יגיע לקראת סוף 2015 בלעדית לאקסבוקס 1 והאקסבוקס 360, ויושק במועד מאוחר יותר ליתר הפלטפורמות. You know what happens to them? Miss Croft. We become who we're meant to be. משפט סיני עתיק אומר שלא משנה מה כתבו עליך, מה שחשוב זה שאיתו את השם שלך נכון. חברת איקו פרטנרס המתמחת באיסוף נתונים מהתקשורת, סיכמה את שנת 2014 בגיימינג עם כל המושגים והמותגים שאנחנו מכירים. אז, את איזה מותג הזכירו יותר, אקסבוקס או פלייסטיישן? התשובה היא פלייסטיישן, עם 560 אלף אזכורים ביחס ל-411 אלף אזכורים של אקסבוקס. מה לגבי משחקים? בתחום משחקי המובה לקח ליג אוף לג'נדס בענק עם כפול אזכורים המתחרה דוטה 2. אבל המשחק הכי מדובר בשנת 2014 היה טייטנפול עם מעל 40 אלף אזכורים, ואחריו מיינקראפט ודסטיני במקומות השני והשלישי. זה הכל הפעם, אם יש לכם עוד כותרת מגניבה אתם מוזמנים לספר לנו בתגובות. עד המשחק הבא, אני אור מנטש ואלה חדשות וי גיימס.